אהלן, אני טל, מרמת גן, בן 50, מתאמן בו באיירון שנתיים כבר. נספר את הדקות שהסגר ייגמר ונוכל לחזור להתאמן. לאיירון הגעתי אחרי סשן קצר בבוקס קרוספיט כאן בבני ברק, שהתאמנתי בו 3 חודשים. והוא נסגר. המתאמנים שם המליצו על כמה בוקסים אלטרנטיביים ששם אפשר להמשיך להתאמן. באתי לאימון ניסיון אצל רון, וזהו, יותר לא הייתי צריך לעשות ניסיונות אחרים. וזה לא רק רון, מאמנים, יחס אישי, התאמה של האימון, כל אחד עם הצרכים המיוחדים שלו, כואב לי פה, כואב לי שם, דברים שאתה פוחד מהם. יש משהו במקום הזה, זה קהילה, כיף. זה אנשים, זה אווירה. זה סוג של, בעיניי, קאנטרי קלאב כזה שבאים ופוגשים אנשים כמו משפחה. הייתי אומר, לא להסתכל ימינה ושמאלה, העולם הזה הוא מאוד מפחיד, שאתה בא לאימון ראשון, ואתה רואה אנשים שמרביצים 20 מתח ועושים סקווטים של 120 קילו, ואתה בקושי עושה אייר סקווטים. זה זמן וזה סבלנות, אבל ההתמדה משתלמת, ומי שיתמיד ויבוא ל3-4 אימונים בשבוע, גם המשקל יגיע, וגם הוא יבנה לעצמו עוד ועוד סקילס. תשמע, אני לא ילד, אני בן 50, אני מהמבוגרים פה בבוקס, ואני מצליח לעשות סקילים חדשים, לעשות עמידת ידיים בגילי, ודברים שאתה יודע, עשיתי לאחרונה שהייתי בצופים בגיל 16, אז זה סבלנות והתמדה. ושני הדברים האלה מביא לתוצאות טובות מאוד. איירון, זה המקום.